חשבת שככה תאבד אותו ולא לקחת בחשבון את הסופה. אז התדרדרתי עכשיו עם מפקד גרוע לרוצח. או שזאת בכלל הנווטת שלנו, שרוצה להוכיח שדרימה סטאוק שמינו אותך ולא אותה לפיקוד. או דפני, שמנסה להוכיח משהו לאבא שלה. איך להנחית אותנו ממקום לא נכון מוכיח לו משהו? או שזה בכלל את. מנסה להוריד ממך את החשד, אה? רגע, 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 אני יודע איך נגלה. החליפות שלנו הן כמו פוליגרף. כמו מכונת אמת, תחשבו על זה, הן מודדות לנו דופק ולחץ דם. אנחנו יכולים פשוט לעבור אחד-אחד ולשאול. מי שהמדדים שלו יצאו חריגים, ידע שהוא משקר לנו. האם בגדת בצוות? לא. האם בגדת בצוות? לא. לא. טוב, ברור לכם שזאת לא אני, כן? אני יצאתי לחקור. סבבה, זה לך בעיה להיבדק. האם בגדת בצוות? זאת בכלל לא השאלה שאמורים לשאול. רק תשובות של כן ולא. האם בגדת בצוות? לא. בולשיט, אי אפשר לשאול את השאלה הזאת ככה. למה לא? את התעקשת. כי מה זה האם בגדת? ואם אני מרגישה בוגדת בגלל משהו אחר שעשיתי? כמו מה? נראה לי גם חשוב לדעת. שבגלל שאני דחפתי את מקס לפרוש, תום טס איתנו ואיבדנו אותו. אוקיי. האם את שינית את הנ"צ של הנחיתה? לא. כולם עשו, איך זה הגיוני? המדדים האלה אף פעם לא טועים. אני אגיד לך איך. יש עוד בן אדם אחד בצוות שלא עבר את הפוליגרף שלך. עוד לא הבנתם? הבוגד שלנו זה תום.